בוקר טוב חברים, פה אני מראה לכם מה שעשיתי פה עם המנוע. אנשים שאלו אותי איך עשיתי את ההתאמה לאבן משחזת, לקחתי גוש אלומיניום, שימו לב, גוש אלומיניום, הצבתי אותו כרצוני, הצבתי אותו, אני אראה לכם. שימו לב, זה בעצם היה הגוש הזה. הגוש הזה, הצבתי אותו שיתאים לאבן המשחזת ויתאים למנוע שיש לי. כדי שיתאים למנוע גם, לקחתי מסורית ברזל, הפעלתי את המנוע וחתכתי את החתיכה פה. החתיכה פה, חתכתי אותה. שימו לב בצד הזה, היא קיימת עדיין. פה כאילו הפעלתי את המנוע, סך הכל שמתי את המסורית נגד זה וחיברתי, חתכתי. הרי שחתכתי, התאמתי את זה קידוח של 15 מילימטר, הברגות, קידוח והברגות, אותו דבר פה, קידוח של 6.5 ועשיתי לו הברזה. פשוט מאוד. לאחר שאני חיברתי, סגרתי את זה, שימו לב, מסתובב בצורה יפה, לקחתי את האבן משחזת, יש לה את המגרעת שלה, שימו לב, המגרעת סטופר, שייבה גדולה, שייבה גדולה שיצרתי, סוגר, נסגור קצת בכוח. חבר'ה, לעשות את הסרטון הזה קצת קשה לי, כי אני עושה את זה לבד, אבל שימו לב, תפוס, פשוט מאוד. עכשיו תפוס, לבדוק שהכל סגור טוב כמו שצריך, שימו לב איך זה מסתובב יפה. זה, התגברתי על הבעיה של למצוא ברגים מתאימים לדרוי לקדוח, להרוס את זה בדירוג פשוט. שימו לב, חתכתי את זה בצורה כזאת, זה חותך אותו, פשוט אני צריך לסובב לכיוון ההפוך, אבל זה חותך אותו. אני שוב חוזר למורן טפירו, מורן טפירו, תחזור אליי דרך הטלפון הפרטי. כמו כן, מי שמצטרף אלינו לקבוצה צריך לכתוב גם שם, גיל, מקצוע ותחביב, לא לציין מגורים, לא מצב נפשי, מצב זה, מצב זה. אנשים פשוט מתבסס על אמון. בהצלחה לכם.